אני דורין אלן בל דותן מצפת, ואני באה לבקש זכות לברך את משפחות רדה וזדרוב בקצרין במועדים בשמחה, חגים בססון, להיות ביחד עם אוהביכם בכל טוב, בכל שמחה. הבטחתי את זכותי להביע עניין ולהציע חוות דעת בעניין המשפט של רומן זדרוב, המשפטים החוזרים. קניתי את הזכות בבשרי, ואפרט בהמשך. גם לישעיהו ניצן, אני מברכת אותך בשנת תיקון. אני מאוד מכבדת, מתכבדת, כי הפקדת בי את האמון להחליף לי תיק במו ידיך, כי ידעת כי אם תערב אותי במה שקורה במערכת המשפטים במדינת ישראל, אני אפעל כמיטב יכולתי לתקן את המצב. ובעזרת השם אני עושה את העבודה הנאמנה, והתיק, פרטי התיק נשלחו לאינטרסים הנכונים בארצות הברית, המוסדות הנכונים, הם בבדיקה, ואתה יודע שעמיתיך ומקביליך ותומיך בארצות הברית הם עכשיו בסיבוכים מאוד מאוד רציניים. רוד רוזנשטיין הולך להתפטר אוטוטו, אז אני מודה לך שייגי. עשית את עבודתך, עשיתי את עבודתי. משפחות רדה וזדרוב, אתם לא מכירים אותי, אבל אני עוקבת אחרי העניין של המשפט של רומן. זמן מה? באותו יום, זה היה יומיים שלושה לפני יום הכיפורים, היה אמור להיות דיון אודותיי לפני השופטת אסתר הלמן. הדיון נדחה, כי פרקליטות מבינים שהם הסתבכו והם לא יודעים מה לעשות איתי. באותו יום שהדיון נדחה, אני קיבלתי את הספר הזה. האיש שלא היה שם מעט, אולגה זדרוב היקרה. אותו ספר שימש המחזור שלי ביום הכיפורים. מניסיוני במערכת המשפטים, אני יכולתי לומר אחרי כל משפט ומשפט בספר זה, אמן. חוץ ממשפט אחד שהולגה, אתה עדיין תמימה וחושבת שהמערכת היא סתם ככה, אני אציע דעתי. יש דבר אחד שאני חולקת בך, אני אפרט את מה שאני חושבת.
אני לא באה להטעות את המשפט שלי. אני לא רוצה לקחת זמן לדבר על המשפט שלי, אלא כי הוא נתן לי הזדמנות לראות את המערכת מבפנים. התיק פתח לי דלתות וחלונות אל תוך המוראים בבתי משפט, והזדעזעתי כמוך, אולגה. במקרה הספציפי שלי, בקיצור, באותו זמן שהסיפור של רות דוד ורונל פישר התפרץ בתקשורת, היה גל של עצורים עצורים במדינה. והואשמתי, קיבלתי כתב אישום בגין העלבת עובד ציבור. טענו שעשיתי סרטים שהעלבו עובדת סוציאלית, פקיד הצד, והביאו אותי אחרי שנתיים שטענו שעשיתי אותם הסרטים. הביאו אותי למשפט. הייתי בחקירה שנה וחצי לפני כן, אני חשבתי שהם סגרו את התיק בכלל. כמו רומן, אני הודיתי בדברים שלא היו מדויקים. עשיתי סרטים, אבל אני ראיתי שהיו דברים שם, קודם כל הם לא הביאו את הסרטון, איבדו את הסרטון. עד היום אין סרטונים, הם הגיעו לבית משפט בלי סרטונים. הביאו לפניי תמלול, את אמרת את זה, אמרת את זה, אמרת את זה, ואני ראיתי שזה בלילה שדברים שאמרתי, שלא אמרתי, שאחרים אמרו, בו זמני הם מעבירים לפניי אסירים בשרשראות על הידיים, על הרגליים, ושוטרת עומדת שם ככה בסטלבט והיא עושה את המסקרה שלה, ואנשים עוברים עם שרשראות עליהם. אז אני קיבלתי את המסר ש... הודיתי, אני אגיד לכם למה. אני רציתי שזה יהיה עניין. אני רציתי שזה יתפרץ. אני ידעתי שזה יגיע לארצות הברית. אז הודיתי בדבר שלא עשיתי. ואילו הראיות שישנן סותרות את ההודעה שלי. זה עד כדי כך מגוחך. גם אני רציתי להגן על אחרים שאולי הם אמרו את אותם הדברים, כי אני ראיתי שיש דברים שצוטטו מאתרים אחרים, אני לא רציתי לסבך אחרים, אז אני הודיתי בדברים שבאמת לא היו שייכים לי, כדי להגן על אחרים. אז אני יודעת שיש הודעות שווא, על בטוח. לא רק זה, בפעם השנייה שחקרו אותי, במקום לחתום את שמי, אני חתמתי תחת לחץ. את המילים תחת לחץ. בתי משפט מתעלמים מזה. בהתחלה בית המשפט לא רצו לקבל את התיק. זאת הייתה השופטת לילי יונגופר בנצרת. זה היה עד כדי כך הזוי בעיניה שהביאו תיק עם אשמה אחת לפניה בלי הוכחות, שהיא ביקשה מהפרקליטה יעל כץ להביא את הממונים עליה. יעל כץ היא זכתה להיקרה בשמה בחשיפה אודות כל מיני מניפולציות של ראיות פתולוגיות. כן? נקבו בשמה
במפורש. והנה, אחרי כל מה שקורה, היא לא מתביישת, היא נכנסת לבית משפט עם אשמה אחת של העלבת עובד ציבור, בלי שום ראיות, בלי כלום. אז מה שקרה, פתאום אנחנו מקבלים הודעה כי השופטת פורשת לפרישה מוקדמת. והיא לא הייתה שם זמן מה, ואז היא חזרה, וכשהיא חזרה, היא חזרה בגישה כלפיי אחרת לגמרי, פתאום היא לא אהבה אותי בכלל, והיא לגמרי לצידה של הפרקליטות. במהלך המשפט פעמיים הם אמרו אודותיי, היא אישה אינטליגנטית. זאת לא הייתה מחמאה, זאת הייתה הסיבה העיקרית להרשיע אותי. יעל כץ אמרה לסניגור שלי הראשון שהם קיבלו הוראה משי ניצן הוא לדאוג להרשיע אותי. למה? כי כמו שהסניגוריה עכשיו שלי אמרה, אני מבינה מה קורה במדינה. שוב, זאת לא מחמאה, זאת הסיבה שהם רוצים להשיע אותי. אז המשפט נמשך כשנתיים, אני לא יודעת מה. בסופו של הדבר, הם מצאו לעשות ממני דגל של אף אחד לא יפתח את הפה חס וחלילה ויבקר את המדינה. 20 שח קנס, 20,000 שח קנס. ערערתי. כשערערתי, הסניגוריה אמרה לי שההרכב זה השופטת אסתר הלמן כראש ההרכב, השופט סבא דבור, שאני הכרתי פה מבית משפט בצפת, כבן אדם מאוד ישר ומאוד הגון ומאוד חכם, והשופטת יפעת שטרית חדד, שלא הכרתי. מאוד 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 התאכזבתי לראות שהקליטו את השופט סבא דבור, אומר למזכירה למחוק פרוטוקולים. מאוד התאכזבתי, כי דווקא התרשמתי מאוד חיובי ממנו. השם הלמן סלצל לי משהו, אבל לא ידעתי. בבוקר שנסענו אל בית המשפט בפעם הראשונה להופיע לפני ההרכב במחוזי, נסענו מצפת לטבריה, ומטבריה נסענו באוטובוס לכיוון של נצרת. כמו שאנחנו יוצאים מן התחנה המרכזית בטבריה, מסתכלת דרך החלון, אני רואה, או חשבתי שראיתי, את אילנה רדה עומדת בתחנת האוטובוסים בטבריה. אמרתי לעצמי, זה אות מן השמיים. השם אומר לי משהו, ואני עדיין לא עשיתי את הקשר בין השופט הלמן לבין המשפט של רומן זדורוב. טוב, אז אני הולכת לשם, וגם הם שוטפים טוב טוב את הפרקליטות, איזה מין צורה זה לערוך משפט, ומה זה צריך להיות. הם עושים את ההצגה הזאת. סניגור אחד אמר לי, זה לא לשווא שהבימה ליד בית המשפט בתל אביב. זה הטקס שהם עושים, הם שוטפים את הפרקליטים, אבל המשפט נמשך ככה. ואמרו לה, אפילו אם קיבלת הוראה מלמעלה יעני, להרשיע אותה, יש לנהוג באיזה יושר, באיזה... הם כל כך בטוחים בעצמם שהם נכנסים לבית משפט ללא ראיות, עם הודעה
שהפיקו איכשהו, ועל סמך הזה מנהלים משפט. בפעם השנייה שאני מגיעה לפני השופטת הלמן, אני כבר מכירה את השם, אני כבר עשיתי את הקשר, אני מבינה שזאתי ששלחה את רומן זדורוף, בין היתר, יחד עם יצחק כהן. לכלא, ואני צריכה להופיע. אני לא מאחלת את זה על הבן, על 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 הפושע הכי גרוע. אני לא מאחלת לעמוד בפני שופטת ששלחה בן אדם לכלא שהפתולוג הראשי של המדינה אומר שהוא לא עשה את זה. זה המצב. מצאו בין הניירת של המשפט של לורי שם טוב מסמך אודותיי. אותו המסמך סותר את מה שהשוטרים אומרים באיזה חודש של הזמן של העלת הסרטונים כביכול, אז אנחנו לא בטוחים בכלל שמדובר באותם הסרטים. בכלל, אין למשטרה, אין לפקידת סעד, אין לבית משפט, אין לפרקליטות, אין לאף אחד את הסרטונים, אבל השיירה ממשיכה לעבור של המכונה של המשפט ממשיך. היו צריכים על המקום הסנגורית שלי, רימונה שלג. היא אמרה לי, כשראיתי את המסמך הזה, אני לא ישנתי כל הלילה. לא יכולתי להירדם. היא הייתה כל כך נרגשת ונסערת מן המסמך הזה, אחרי שכל מה שקרה. הנה מסמך אומר שיש איזה חודש הבדל בזמן. היא הייתה בטוחה שבאותו רגע שלושת השופטים יקומו על הרגליים ויגידו, זרקנו את כל זה. לא, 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 לא. בוא נדון הלאה. ממשלת ארצות הברית יודעת את כל זה. אז הייתי צריכה להיות בדיון שלושה ימים, יומיים לפני יום הכיפורים, וקיבלתי את הספר הזה. והתחלתי לקרוא בו ביום הכיפורים. אישי כבר קרא את הספר, הוא לא עשה לי שום ספוילרים, הוא רוצה שאני אקרא בעצמי, הוא לא הביע שום דעה שלו, כלום, נתן לי לקרוא את זה. זה לקח לי עד סוכות לגמור את זה, לא מפני שאני קוראת כל כך לאט, אלא מפני ש... לקרוא את הספר הזה היה כמו לעבוד במכרי מלח. להיפצע, והמלך נכנס וצועב וכואב, כאבי תופת, זה היה כאבי תופת לנפשי. כי אני ידעתי בבשרי, זה היה מלך שנכנס לפצעים שהם עשו בבשרי בבית המשפט לחטא את זה, ואני הרגשתי את זה, ואני יכולה לומר שכל מילה כאן אמת. וגם אני בקשר עם חן קוגל בפייסבוק, אני יודעת מה הדעה שלו בעניין, ואם אנחנו נדבר על העלבת עובד הציבור, הבה נדבר על העלבת הרופא מאיה פרומן, כן? מאיה מסולה, זאת העלבת ציבור. ואם נמשיך הלאה לדבר על העלבת עובד הציבור, הבה נדבר על מה שנעשה לכבוד השופטת בדימוס הילה גרסטל, אם אנחנו נדבר על העלבות עובדי ציבור כבר. אז אני יודעת שמה שכתוב כאן זה נכון, כי אני ראיתי, אני חיוויתי, אני יודעת שזה הנועל שלהם, זה הנורמה שלהם, כן? כשהם מסמנים מישהו כיד, כל האמצעים פתוחים ומותרים ואין מעצורים אולגה, את אומרת בספר הזה שרוב השופטים היו
עורכי דין, וזה נשמע כאילו עורכי דין סנגוריים, לא מעמלי. הם קטגוריים מתורגלים, רובם מן הפרקליטות, הקטגוריה, לא הסנגוריה, והם נשארים קטגוריים. כשבן אדם נכנס לבית המשפט, עומד מולו שני פרקליטים, שני קטגוריים, וסנגוריה שמקבלת את מסקותה גם מן הקטגוריה. לפעמים הם אפילו נכנסים לבית משפט ביחד, הסנגוריה והקטגוריה, ככה מצחקים ביניהם, יחד עם העדים לצד השני. גם זה קורה, ראיתי. אני לא אפילו מכירה אף שופט שהיה סניגור. אני משערת שיש, לא פגשתי אותם כי הם מעטים. הסניגור היחיד שאני יודעת עוד אותיו זה השופט ניל הנדל בבית משפט עליון. הוא היה סניגור בארצות הברית, לא כאן. אני עדיין לא מצאתי שופטים שהיו בסנגוריה. ליליון גופי למשל, היא הייתה גם התובעת למשטרה והפרקליטות, גם וגם זה, והרבה סנגורים אין. אני אביע את דעתי, כי אני חושבת, כמו שאמרתי בהתחלה, אולגלה, את עדיין קצת תמימה. הרבה זמן לפני שהיו כיתות השטן, ואנחנו עם מאוד עתיק יומין, היו כיתות של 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 פגניזם שחורים, כן? הם התעסקו בקורבנות בני אדם, זבחי בני אדם, הם הקריבו בני אדם כדי לאסוף לעצמם כוח. אני סבורה, ויש הוכחות בארצות הברית, כי המקבילים לאנשים שעובדים כאן, ואנחנו יודעים כי העמיתים והמקבילים של ארצות הברית ומדינת ישראל עובדים יד ביד, הם כן עדיין מתעסקים באומנות השחורה לאסוף כסף. אולגה, בתי המשפט במדינת ישראל, בפרט בנצרת ובירושלים, הם אלה מזבחי זבחי בני אדם. אני מדברת תכלס איתך, מאמי, תכלס. אני לא אומרת שכל העורכי דין וכל הפרקליטים ואפילו כל השופטים מעורבים בזה. יש מספר מה של אנשים שעדיין מתעסקים באומנות השחורה לאסוף כסף. הם השתלטו על כל המערכת. כל השופטים שבועיים להם, יש להם תיק, ואביגדור פלדמן אמר את זה במפורש, יש להם תיק לכל אחד. לכל אחד יש איזה כתם משהו שהם יכולים להפעיל מה שנקרא leverage בארצות הברית. כן, יש להם איזה כוח נגדו, שאם הוא יוצא מן השורה וחס וחלילה יעשה יותר מדי צדק, הם יכולים להפעיל עליו לחץ, וכך הם עושים. דמים זה מונח רודף לכסף. דמים וכסף, הבנץ' בבית משפט, הבנק, הם גורמים לנו לזוב דם.
זבח אדם לזוב דם. יש אנשים שמתעסקים עד היום הזה בפולחן, זה עוד לפני השטן, זה חוזר לזמן של מצרים, של אסוריה, של בבל. והרבנים יודעים טוב טוב על מה אני מדברת. שי ניצן הוא לא רק משפטן, הוא גם גדל בקרב של עולם הישיבות, ואני אומרת כדתייה עד מאוד. הרבנות היום הם מחשפים. כן. זה עדיין קיים. זאת הייתה שיטות שפעלו. לשלוט בבני אדם, לאגור כוח, לאגור כסף, הם התעסקו בזבחי אדם. אנחנו צריכים, אם את עכשיו שומעת את מה שאני אומר, אם הייתי אומרת לך את הדברים האלה לפני 15 שנה, בטח לא אפילו היית שומעת אותי. אחרי מה שאת ראית בבית המשפט, שאני ראיתי בבית המשפט, שאחרים רואים בבית המשפט יום יום, זה הדבר היחיד שמסתדר. כי זה ההסבר היחיד המכליל את כל הנתונים המסבירים את כל מה שקורה בבתי משפט. תסתכלי על הארכיטקטורה של הבניינים. אם מבינים מדבר, רואים, זה לא לשווא שהם נראים כמו פירמידים. הלו. אנחנו יהודים טובים צריכים לחשוף את הדברים, לגלות את האמת, קודם כל לדעת את האמת, להודות באמת, להפנים את האמת, שזה תהליך, אני בטוחה שאתם יודעים, בפני עצמו, ואז לפעול לתקן את זה. ברוך השם, יש נשיא בארצות הברית המבין מן הדברים. הוא אינו נקי לגמרי. הוא נשוי למאפיה היהודית. אבל אני חושבת שהוא פועל עם האגף הפחות גרוע. הוא פועל נגד כל הדברים המאוד מאוד מאוד שחורים. הסחר בילדים, הזנות בילדים, הניסויים על ילדים. הוא יודע טוב טוב מי השטניים. במערכות, והוא פועל נגדם. נמרצות. הרבה מקבילים לאנשים הלא פועלים ביושר במערכת המשפטים כאן בארץ, הם עכשיו בסיבוכים עד ההודעה החדשה בארצות הברית. רוד רוזנשטיין הולך עכשיו להתפטר. אז אין למערכת כאן התמיכה שפעם הייתה לה. ובוא נודה להשם שהילרי קלינטון לא נבחרה. אני לא רוצה לחשוב על מה שהיה קורה. אז לי יש תקווה. אני רוצה שאתם תבינו במה מדובר כאן, שהשתלטו על מערכת המשפטים אנשים מאוד מאוד רעים. הם לא אפילו סטניים, הם באים מן ה-old school, הם מן הזמן של מצרים ובבל. הם הסבא וסבתא של הסטניים. בין הדברים שהרשימו אותי, במיוחד בבית המשפט, זה היה הלחץ המופעל על השופטים. אני ראיתי כמה פעמים בפנים ובגון צבע הפנים של השופטת לילי יונגופר שהיא בלחץ.
נראה לי, ונראה לי אז עדיין נראה לי, שמישהו אמר לה כשהיא התנגדה להליכי הגשת כתב אישום, מישהו אמר לה, גברת דורין דותן, היא על הכוונת של מישהו מלמעלה, את לא חולקת בדעתו של מישהו מלמעלה. והיא התיישה עם הקו. השופטת הלמן נראית לי חכמה, אפילו רגישה, נבונה. השופט סאב דבו, אני מכירה אותו מכאן, מצפת, בן אדם מאוד מכובד, והיה ישר, והשופטת שיטרית הדד, גם מאוד חכמה, מאוד פיקחית. אלה אנשים שהיו יכולים להיות שופטים מצוינים, לו המערכת אפשרה להם. רק פעם אחת אני פגשתי שופט שבאמת לא נראה לי שום חומר מוסרי שאפשר לעשות משהו ממנו. אבל רובם נראה לי שבועיים למערכת מושחתת. ועד כדי כך שהם, אני לא יודעת אם הם יכולים לצאת מזה. עד שזה נראה להם גלוי לעין שמשהו לא בסדר, הם כבר בפנים, והם כבר פוחדים, ואני חושבת שיש הרבה שופטים שמשתפים פעולה, אבל בתוך ליבם הם לא שלמים אם משהו קורה. בסוף של היום, שופט, הוא גם עובד, הוא מקבל משכורת, אולי משכורת שרוב העובדים היו חושבים שזה הון, אבל זה משכורת, בכל זאת. יש לו גם משכנתה בהתאם, יש לו גם דאגות הפרטיות שלו. לא רוצה לסכן את מקום העבודה. מגיע להם תנאי עבודה נאותים, ראויים, שהם יכולים להיות צדיקים, אבל הם גם צריכים להיות אמיצים. נראה לי, וראיתי שכמה משפטנים בארץ דנו בעניין בפייסבוק, נראה לי שזה היה, ואמרו על מערכת המשפטים שזה ג'ונגל טוטלי. זה דבר מפחיד, אלה משפטנים בעלי שם אחד אחד. הם צריכים להתארגן, הם צריכים לדבר, הם לא יכולים להגיש כתבי אישום נגד ארגון של שופטים שקמים ומתחילים לדבר ואומרים מה קורה שם. אחד יוצא לדרך כמו שליט ימין, באמת הוא היה מאוד אמיץ לעשות את זה, הוא עושה את זה לבד. אבל אם כמה ביחד היו אומרים שמשהו לא בסדר, השופט דנציגר מביע דעה שלא הכל הולך כמו שהיה מעדיף. השופטת הילה גרסטל, השופטת הילה גרסטל, טובת המדינה יותר חשוב מן הרגשות שלך. אני נורא מצטערת שנעלבת על ידי הפרקליטות, אבל טובת המדינה יותר חשוב מן התדמית שלך. אם את יודעת משהו, את מחויבת משפטית ומוסרית לדבר. אני מאוד התאכזבתי כשאת הלכת משם, את נעלבת, הלכת. איזה מין דבר זה? משופטת שהייתה בשופטת במחוזי, את צריכה להיות יותר אמיצה מזה. סליחה גברת, אני חייבת לומר לך את זה. את חייבת לנו משהו. אנחנו שילמנו לך משכורת נאותה לאורך הרבה שנים. את חייבת לנו.
יש לי תקווה שהדברים משתנים, כי אני רואה מה שקורה בארצות הברית. בארץ הם הסתמכו על הרבה אנשים שהיו בעלי כוח עצום ואף אחד לא חשב שהם יכולים ליפול והם נופלים, ככה הם in free fall. יש לנו את כל התקווה, כל התקווה, שהדברים ישתפרו. אם אתם רוצים, בבקשה, תהיו בקשר איתי. אני לא רוצה להתפרץ אל תוך החיים שלכם. אתם עמוסים בדברים מאוד מאוד גדולים. השם נתן לכם תפקידים מאוד מאוד גדולים וחשובים בעולם הזה. אני מאוד מכבדת את זה. אם אתם רוצים להתקשר אליי, בבקשה, אפשר, בכיף. לא בכיף בדיוק, אבל בהתלהבות, בוא נאמר ככה. אני בטוחה שבזמן הזה, בשנה הבאה, המצב יהיה אחרת. תודה ששמעתם, והשם לא נותן לבני אדם קטנים תפקידים גדולים. זאת אומרת, אנחנו קטנים עד שהנסיבות בחיים מכריחים אותנו להיות גדולים. ומשפחת רדה, משפחת זדורוף, אתם ביניהם גדולי הדור. ובהערכה גדולה, אני מודה לכם ששמעתם אותי.